כאן זה ניסוי הבא. מה ניסוי? התפוצץ, כן. צריך לזרוק את זה לפח! צריך להתפוצץ. קליר! מה יקרה? יכול להיות שאני מספיק לחץ. זה יפתץ. ואתם בני לא נהיו משליחי רגל, אמרתי לכם להתקרב? בוא! לא, אוקיי. מה יגיע? אז כמובן, כמובן ש... מה? כן מי. אוקיי, מה קורה לקרח שלנו? נמס. לא, הוא עובר ממצב של נפיסה ל... נפיס. נפס. קומה? קומה. נפס. חזר רגע. סומרה. עכשיו תקשיבו רגע. פיו. סודה. סודה. למה סודה? עם גז. כי מה יש פה? מים וגז. מה, עם איזה גז זה? CO2, יפה מאוד. מה זה סודה? אז זה סודה עכשיו. יפה. אז אתה רוצה במקום הבקבוק מים, נכין לך סודה? אתה רוצה סודה עכשיו במקום מים?